למי נגמר המלווה? אופה, נותן אחי, מזל טוב. תודה. מה, רק על ידיים ברור. די, לא, המלווה, מה אתה... יש לי טלפון. חפיף, גם אתה טוב שלי. טלפון. סלום! בוא סלפי ראשון, בוא סלפי ראשון. יאללה, סלפי אין מלווה. עלה לסנאפצ'אט. הוא מכין עוד לא, מה זה, זורם המחיצה? יאללה, זורם. בוא, זה ממך דניאל. מה איתי? אין לי אותו, חשבתי נוסעים עם שר. נוסעים איתי, בוא. יאללה, טוב, ומה איפה אותו? שלום! אני לא מאמין עוד פעם, אתה איזה אידיוט! מה נראה לך שיש לי אוטו? טוב, ומה עכשיו? לא יודע, בואו ברגל. יאללה, ברגל. הופ! מה זה ללכת בכלל? טוב, תקשיבו, אי אפשר ככה. מה? אין, למה רצינו ראשון בכלל? אחלה. יש לך 15,000 שקל לקנות אוטו? תראה, 15 שקל אין לי, אתה מדבר איתי על 15,000? נו, אז מה אתה רוצה שנעשה? מה יש לך? אני גאון. מה גאון? אני גאון. נו. אני גאון. אז תשפוך, מה? אוקיי. שלושתנו עובדים, נכון? יש כסף. חוסכים. יש לנו אוטו משותף. מה אתה מסתלבט? למה נראה לך שזה יעבוד? לא, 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 זה דווקא יכול לעבוד. יש קטשופ? אני צריך קטשופ. אפשר קטשופ? הוא שומע יש קטשופ? אני צריך קטשופ. טוב, די, עצרו רגע. בוא ניגע לזה ברצינות. כן, אבל במה נעבוד? יש לי רעיון. לא משנה. מה לא? מה כן? מסכן. בוא אחי, אני אומר לך, זה חרא רעיון. אחי, אני אומר לך, סמוך עליי, זה עובד. איך זה עובד? למי זה עובד? יורד גשם, למה המשקפיים האלה בכלל? איך זה עובד? בסרטים זה תמיד עובד. היי נסיכים, התלכלך לי קצת אותו. אתם יכולים לנקוד לי אותו? יאללה בואו. סטנדק. אני לא מאמין שזה מה שהרווחנו. אתה הביא לנו אקסטרה! יאללה, אני יודע למה הביא לנו אקסטרה. די, ממש חמוד, מה? לא בקטע הזה, אל זה. בואו לסלון, בואו. תקשיבו רגע, צריכים לדבר על זה, בואו רגע. טוב, תקשיבו, צריך משהו רציני. מחר כל אחד קם בבוקר ומשיג עבודה. זה לא מצחיק. קצת פוקוס ואין לו אוטו. אבל במה אני אעבוד? זה לא מעניין אותי במה. אנחנו משיגים אוטו! אני רוצה מכונית, אני רוצה מכונית, רוצה לקנות מכונית, אפילו יש לי תוכנית. בין הסדרה החמישית לשישית אני דוהר, אני בתוך מכונית מאחוריי דולקות מיליון מכוניות. זה סתם חלום בלהות. תדברו אליי, מה מצאתם? תשמעו. דיברתי עם כמה אנשים,
קיצור, אני מוציא כלבים. דוגי סיטר. מוציא כלבים. טוב, שר, מה איתך? אני עושה בייביסיטר. מגניב. בייביסיטר טוב. מה איתך, דניאל? לא מצאתי כלום. אני אלך מחר לפארק, אני אחפש שם. נראה. יאללה, בואו, שימו ידיים. יאללה. מה ידיים? אנחנו כיתה א'. אז לא? שלום, קראתי פה שאתם צריכים מורה פרטי למתמטיקה. מצאתם? טוב, תודה. שלום, אתם מחפשים מישהו שיטפל וישקה את העציצים והצמחים שלכם? זה כבר לא רלוונטי? טוב, תודה. אין לי כזה בס. תגיד, אחי. יש לך חומר? מה? חומר. מה, אחי? חצי שני בשימפל אני מראה לך חומר, סבבה? השגת? ברור, אחי, מה? ברור שהשגתי. כמה אני חייב לך? 350. אתה יודע, זה זול. כן. שמע, אם החומר טוב, נארגן אותך, הביא את כל החברים שלי. סגור, אחי. $14,600, $14,700, $14,800, $14,900, $15,000. מה 15? אתה מסתלבט? יש לנו 15? 15,000? יש לנו 15,000!
בואנה, איזה ריח של חדש. מה חדש? יש פה ריח של סיגריות, זה רכב יד 100. בסדר, עזוב אותך שטויות, יאללה. חוגרים כולם? כן, אני חגור. מראות, יאללה. יואו, איזה התרגשות! יאללה. וואי, וואי. 15,000 שקל בשביל החרא הזה. אני מתרגש, אחי. יאללה. נסיעה ראשונה, חבר'ה. תודה לנהוג, אה? אל תדאג, אח שלי. זה לא נראה טוב. לא נראה טוב? הלך אוטו! טוב, מה אנחנו עושים? ברגל הקציצה? יאללה, ברגל. אני רוצה מכונית, אני רוצה